היום הזה הגיע, סוף חודש מרץ הפציע, רוחות אוויר ופסח באוויר, והשמש שעה מאחרת להעיד. אוטוטו נפרדים מרחיבות המדבר ואין זה פשוט כלל ועיקר, אך כאמור כמו בכל שנה זה מגיע, בסוף חודש מרץ מפציע ומביא איתו עוד הפתעה מיוחדת. לנמרוד יש היום יום הולדת, אז נמרוד, חבר רוחב ותיק בקבוצה, אחד מקומץ מובילים בקבוצה, תשאיר לך שיר קצר, רגע לפני שאנחנו נמצא כבר. עכשיו, נמרוד אוהב לשיר מי שלא יודע, ברור, שיר לאט. אוקיי, 3, 4... ימשיך כמה איפה עמיתי הזמר המשפחתי? כן. טוב, התאמנתי למעלה. עם מרחבים, שנים את גלגליך, עם בלילות אתה חולם על אופניך, עם רוח מרחבים, ספנדנה מלטפת, ומרכיבת שבילים תחפוש ולא תרכב על זפת, זה סימן שאתה אוהב. שבילי מדבר רוכב, שבילי שפון שורת, סימן שאתה אוהב. עם שפת מכתש כבר רגילה לגלגליך, ואם בחלומך אתה רוקם את מסלולך, ובשישי אתה מקיף ב5:30 כדי ליצור עוד קטע מהיופי של הטבע, זה סימן שאתה אוהב. שבילי מדבר אוהב, שבילי צפון שורת, סימן שאתה אוהב. אז למה לפרגן לך לכבוד ההולדת, ולמה